בעזרת השם נעשה ונצליח פרשת וזאת הברכה. השיעור האחרון בסדרה, ואנחנו נרצה לדבר דווקא בפרשת וזאת הברכה על הפסוק הראשון ועל התואר הראשון של משה רבנו בפרשה. וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו. זאת אומרת, אם אתה רוצה לזכור את משה רבנו באיזה תואר, אומרים לך, הוא היה איש האלוהים. האור החיים הקדוש ועוד מפרשים פה עומדים, למה דווקא אתה בא ואתה קורא לו איש האלוהים? מה זה התואר הזה? איש האלוהים. אומר האור החיים הקדוש, דבר מופלא. עוד נתכוון במאמר זה להעיד עליו, כי כל התעצמו במידות הטובות הידועות לו, לא היו אלא לצד יראתו מאלוהיו, לפי שהיה טבעו, לא שהיה טבעו מסייעו אל הדבר. אומר האור החיים הקדוש דבר מופלא. אתה יודע, משה רבנו, המידות שלו לא היו מידות טובות. המידות שלו, איך שהוא נולד בהם, על הפנים. וכל מה שהוא הצליח להגיע לרום המעלה של משה רבנו, אדון הנביאים, קודש הקודשים, הכל בזכות שהוא היה איש האלוקים. אתה יודע מה זה איש האלוקים? יראת שמיים. חינך את עצמו. אלוקים זה תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל כל הכוחות כולם. זה שיא השיאים של היראה. איש האלוקים, כל הדרגה שלו הגיעה בגלל היראת שמיים. אבל המידות שלו היו על הפנים. ובאמת על הדבר הזה השתברו כמה וכמה קולמוסים. יש קונטרס שנקרא בתוועד לחכמים, כתב שם הרב זאב אהרון טלר, בעמוד שין פייחת. הוא כתב בעריכות דברים, האם באמת, משה רבנו, המידות שלו היו רעות. כי הכי קל להגיד שמשה רבנו נולד קדוש. משה רבנו נולד, איך שהוא נולד, אומרת הגמרא בסוטה ועוד. כל הבית כולו התמלא אורה, והכל בסדר, והוא קודש קודשים. אז אם הוא קודש קודשים, אז אף אדם לא יגיע, לא יכול להגיד, אני אהיה משה רבנו. אני, אחד אומר לי, תקשיב, אני נולדתי בדיזינגוף. אני נולדתי בפנמה, עם כל מיני סיפורי זוועה, או בפלורידה. איך אני אהיה משה רבנו? זה לא משהו שכולם יכולים להיות. אבל מנגד, בתורת החסידות, יש מקור גדול מאוד. גם הבעל שם טוב, סבר ככה כמו האור החיים הקדוש, ואנחנו נלך על פי סדר הדברים. המעשה בפעם הראשונה שמובא בשם הבעל שם טוב, בספר אור פני משה, לרב הקדוש רבי משה מפיש ורסק, פרש פרשת חוקת. שמעתי אומרים שמובא בספרים מעשה. שים לב מה המעשה. מעשה במלך אחד ששמע מכל אשר עשה משה איש האלוהים נפלאות ותעצומות. משה רבנו קרא את הים, הוציא את עם ישראל ממצרים, הכניע את האומה המצרית, והמלך הזה היה מכיר בצורת הפרצוף, חוכמת הפרצוף, והסכים בדעתו, ושלח צייר אומן למדבר לצייר את דמותו של משה. הלך הצייר, צייר את דמותו של משה, חזר אל המלך, המלך מסתכל בדמות זוקנו, ורואה בפרצוף הזה כל מיני סימני מידות רעות ומגונות. שהאדם הזה בוודאי הוא נואף ורוצח וכל מידות רעות שבעולם. איך שהמלך ראה את זה, אמר, תהרגו את הצייר. הוא שקרן. זה משה רבנו? אתה משוגע? ויקח המלך בדברים את הצייר השני. ואמר לו, לך תצייר באמת את משה רבנו, תראה מה הוא צייר לי. הלך הצייר השני וראה באמת, הלו. אותו דבר, מה שהראשון צייר, זה הפנים של משה רבנו. הוא פחד מאוד, מיד ניגש למשה רבנו ואמר לו, בבקשה, תגיד לי, למה פניך רעים? ואתה אינך דומה לשום בן אדם אשר על פני האדמה. ויען משה רבנו עליו השלום ויאמר לו, אתה בן אדם קרוץ מחומר, אשר תח עיניך מראות, אתה לא רואה, ולבך צפנת מסחל. הטוב טוב יאמר למי אשר פניו מורים ומוכחים להיותו טוב. הלא זה הוא כבר מה שלפי טבע, והוא טוב, וזה הדבר טוב, מי אשר פניו רעים עד מאוד, והוא גובר על החומריות ומהפכו לטוב. אומר לו משה רבנו, מה יותר טוב? בן אדם שנולד טוב, פנים תמימות, צדיק, חסיד, ישר, או בן אדם שהוא רע ביסודו והופך את ה...
מציאות שלא לטוב. אומר לו, אני משה רבנו, אתה יודע למה זכיתי? כי אני ביסודיות שלי, כל המידות הרעות שאתה רואה בציור, כל המידות הרעות שאתה רואה בפנים שלי הם אמיתיות. רק אני הפכתי אותם, וזה הטוב הגדול. וזהו בעצם אשר לא משפט הטוב לקרוא לו טוב, כי על ידי בחירתו בטוב, הפך את מידותיו הרעות לטובות. ככה גם הנכד של הבעל שם טוב, ודגל מחנה אפרים, בספרו דגל מחנה אפרים, סוף פרשת כי תישא, כותב שמה שאמרו חז"ל בגמרא בבכורות, דף עמוד א', משה רבכם קוביוסטוסו או גונב נפשות. שם זה לגבי המניין של ה... של החשבון, של השקלים, שאחד מהכופרים לא יצא לו כל כך החשבון, אז הוא אמר, מה זה, משה רבנו היה שודד. ואותו דבר גם חז"ל אמרו, והביטו אחרי משה, חשדו באשת איש. הם מסתכלים, משה רבנו היה שאף אישה לא תלך איתו. אומר, מה זה? מסביר הבעל שם טוב, אומר, שמעתי מהבעל שם טוב, כי משה רבנו נולד בבחינת שהיה רשע גמור, ויהיה לו כל המידות הרעות. אך הוא היפך ושיבר כל המידות הרעות והשתדל רק להכניס עצמו במידות טובות. קרא גם כתב בספר בן פורת יוסף פרשת ויחי, שכתבו חכמי הפיל יוסף שמשה רבנו עליו השלום נולד בטבעו בכל מידות רעות, ושינה את טבעו. אומר, והסיבה שהפה שלו היה מגמגם בגלל רוע הפנימיות שלו. ואחרי שהוא שינה, הקדוש ברוך הוא לא שינה לו את הפה, אחרי שהוא שינה ושבר את המידות הרעות, לא שינה לו כדי להוכיח לכולם. שגם אדם כזה, שעד כדי כך הפנימיות שלו, מיסודה, היא לא טובה, עד כדי כך שזה משפיע על החיצוניות, אדם כזה זכה ונהיה משה רבנו. מנגד, יש המון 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 אנשים שחולקים על הדבר הזה. ויש כאלה שמסכימים לכל הדבר הזה. הגאון בעל התפארת ישראל על המשניות בסוף פרק, בסוף מסכת קידושין ביחין אותה ניזיין, הוא מביא את כל המעשה הזה, וסומך עליו. אבל מנגד, המגיד מבליקמר, רבי חיים יצחק אהרון רפפורט, בקונטרס כליל תפארת, הוציא קונטרס שלם נגד הדבר הזה. אמר, לא יכול להיות, לא יכול להיות, שבאמת משה רבנו היה רבי יסודו, ולא יכול להיות, ובאמת ככה הסכימו לו הגאון האדרת, הגאון רבי יהושע לב דיסקין, ועוד ועוד, יש כאלה בכלל אומרים שזה מגיע ממקום אחר, מחכמי היוונים וכו' וכו'. שם בקונטרס הזה שהזכרתי בבית ועד לחכמים, הוא מיישב את כל הטענות ומבאר את הכל, ובעצם מביא עוד המון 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 מקורות שבאו והביאו את הנקודה הזאת, והביאו את הסיפור הזה. הרב הקדוש רבי לייב מוכיח מפולנה, בספרו כל אריה פרשת שמות, הביא את זה. וככה גם הביא בספר שפתי הצדיקים סוף פרשת ואירה בשמו. הגאון רבי גדליה מליניץ, בספרו תשועות חן פרשת תולדות אפלמד א' עמוד ב', מביא את זה. הגאון רבי מנדל מויטפסק, בספרו פרי הארץ פרשת בלה, גם מביא את זה. ספר קדושת לוי, רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, פרשת תרומה, הדיבור המתחיל למה, גם כותב את זה. שמשה רבנו נולד במידות רעות, בספר דמשק אליעזר. לגאון הצדיק רבי אליעזר זוסמן סופר, יש פרשת שמות, גם הביא את זה. הישמח משה, פרשת קורח על הפסוק המעט כי ליטנו. אומר שכל עם ישראל היו בקיאים בחוכמת הפרצוף, לכן הם היו כל הזמן עושים בלגן עם משה רבנו. לא סומכים עליו, לא מאמינים בו. למה? אומר היו בקיאים, רואים בונה, זה פנים של רשע. כרגע גם כותב היטב לב בפרשת מתות. בפרשת לך לך, פרשת תרומה, פרשת חוקת, ספרי רב טוב, פרשת יצווה, הבעל הברך משה בפרשת יצווה, דף רש למד זין. בספר אח פרי תבואה, פרשת יצווה, נועם המידות, בחלק א', מביא את זה, ועוד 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 המון מקורות, גם הפוסקים. דנים בזה ומביאים ראיות מזה ומקורות, שוט מהרשם, חלק ג', סימן רש נון, רש נון וו. גם הביא את המעשה הזה.
אם אנחנו נצא מנקודת הנחה שבעצם זה היה המצב אצל משה רבנו, אנחנו נבין מאוד, כך הוא מסיים שם בקונטרס, בית ועד לחכמים, בעמוד ת' א', נבין את דברי הרמב״ם בהלכות תשובה פרק ה' הלכה ב', שהרמב״ם כותב, אל יעבור במחשבתך הדבר זה שאומרים טיפשי האומות ורוב גולמי בני ישראל. אומר, יש דבר שהטיפשים של אומות העולם אומרים אותו, והגלמים של עם ישראל. מה זה גולם? גולם זה דבר לא מפותח. אז יש אדם שאם הוא אומר אותו, הוא מקבל תואר של גולם מהרמב״ם. בוא נשמע את מי הרמב״ם מכנה גולם. ורוב גולמי בני ישראל. שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. אין הדבר כן. אלא כל אדם ואדם ראוי להיות צדיק כמשה רבנו. והמפרשים באמת שואלים, מי, מה זאת אומרת צדיק כמשה רבנו? לא, הרמב״ם לא מצא מישהו תגיד, צדיק, למה אתה נוקד דוגמה כמשה רבנו? אומר, לפי כל מה שאמרנו זה מובן, כי הראיה היא פשוטה, משה רבנו הראיה שלו, שהוא היה בשיא המידות הרעות, הפנים שלו היו צריכות להיות, הדמות שלו הייתה צריכה להיות כל כך רע, ונשארה רע, ועם כל זה זכה והיה משה רבנו, לכן אומר לך הרמב״ם, אדוני, לא משנה מה אתה, אתה פחות ממשה רבנו, מהרוע שלו היה אמור להיות משה רבנו. ואם הוא הצליח להכניע אותו, ואם הוא הצליח לשבור אותו, למה אנחנו לא נזכה? ובאמת, לפי זה מובן, למה משה רבנו זכה להיות אדון הנביאים? במה הוא זכה להיות שהקדוש ברוך הוא בחר בו? זו קושיה מאוד מאוד גדולה. מאוד מאוד גדולה. איזה ניסיון? אברהם עבר ניסיון, יצחק עבר ניסיון, יעקב זכה עבר ניסיון. פתאום מגיע משה רבנו, משה, בן עמרם, בן קהת, פתאום מגיע לרום המעלה שאין למעלה ממנה. לא קם נביא בישראל כמשה עוד, נביא ומביט את אמונתו, תורת אמת נתן לעמו אל, על יד נביאו נאמן ביתו, נותן התורה. הלו, איך עקבת את כולם? איך עקבת? לא, הקדוש ברוך הוא לא נתן תורה על ידי אברהם, על ידי יצחק, על ידי יעקב. פתאום מגיע משה רבנו, ופתאום אתה פותח את ספר שמות, מגיע משה רבנו, לא מפסיק לעזוב את ספר התורה עד וזאת הברכה. עיקר התורה, זכרו תורת משה עבדי. במה הוא זכה? מה הוא זכה? הרי הקדוש ברוך הוא לא נותן מתנות חינם. במה הוא זכה? בסדר, נגיד, נולד קדוש, אבל מה? אבא שלו לא היה יותר קדוש? אמרם, מת בעתו של נחש. לא חסרים אנשים בהיסטוריה, אברהם אבינו. התשובה היא כי משה רבנו העידו עליו בציור שלא היה אדם על פני האדמה עם פנים של מידות רעות כמוהו. והוא שבר אותם. והוא הכין את ליבו לדרגה העליונה להיות משה רבנו. לכן, לא מספיק להיוולד קדוש. גם אנשים קדושים פתאום נופלים. הבן של, הבת של, השם ירחם, נופלים. אלא משה רבנו, בגלל שהוא עקר מליבו את כל המידות הרעות, וגם אם לא נקבל את כל הדברים שאמרנו, אבל יש לנו אורחה עם הקדוש מפורש, שאומר, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים להעיד עליו, כי כל התעצמו במידות הטובות, הידועות לו, כל מידת הענווה, כל מידת אהבת ישראל, כל המידות שלו, לא היו לו אלא לצד יראתו מאלוקיו, ולא שהיה טבעו מסיוע אל הדבר. אומר, לא היה לו עזרה מהטבע שלו. אז יבוא בן אדם היום, אחרי 3,300 שנה, יגיד לך, תקשיב, משה רבנו היה ענב מכל האדמה, הוא נולד ככה. נולד ככה. הלו, אתה יודע מה היה משה רבנו? היה לו ניסיונות של גאווה יותר ממך. אתה אומר, אני לא מסוגל לשלוט על תאוות הניוף. אתה יודע שלא משה רבנו היה יותר? החלכת, משה רבנו? כן, משה רבנו. גאווה ושחצנות ותאווה וקנאה ושנאה ותחרות והכל. פתאום אתה רואה איך הבן אדם הזה זכה לשבור את המעלות, את העמידות הרעות שלו, ולהגיע למעלות כל כך גבוהות. שהקדוש ברוך הוא קורא את כל התורה על שמו, שהוא אדון הנביאים, שהוא הכל, הכל, הכל. כזה האדם הוא הדמות המופת לכלל ישראל. זה מנהיג ישראל באמת. למה? כי אם למשל תבוא תיקח מנהיג ישראל אחד שהוא קדוש מרחם, משה רבנו באמת היה קדוש מרחם, כתוב שהאור היה, אבל האור הפנימי של הנשמה לא שינה את התכונות של המידות הרעות. את המידות הרעות הוא שינה במאמץ. הרבה אנשים נולדו קדושים מרחם, ופתאום במשך הדורות השם מרחם, עשו את כל העבירות.
מנשה, היה קדוש מרחם, נולד מחזקיה המלך שהתחתן עם הבת של הנביא, הנביא ישעיה. קדוש עם קדוש, קדוש עם קדושה. היה קדוש מרחם, גדל, נהיה בהמה, נהיה פרוץ, נהיה עבודה זרה. אז זה לא משנה שאתה קדוש מרחם. לכן מגיע משה רבנו ואומר לעם ישראל, וזאת הברכה אשר ברך משה. ואתה יודע מי זה משה? אומר האור החיים הקדוש, הוא איש האלוהים. כל המעלה שהוא הגיע זה לא בגלל התכונות שלו, זה לא בגלל המידות שלו, הכל בגלל העבודה העצמית. העבודה העצמית של האדם שיש לו, וזה מה שהאדם צריך לבוא ולזכור בכל רגע ורגע. היה הגאון רבי יצחק קוטנר, פחד יצחק. נפטר לפני כמה עשרות שנים. רבי יצחק קוטנר הזה היה נגד הרבה מסיפורי הצדיקים שהיו מוציאים. כל פעם היו מוציאים סיפורי צדיקים, הוא היה נגד. אמרו לו, מה יש לך הרב? מה אתה נגד? הוא אומר, אני נגד סיפורי צדיקים שמספרים שהרב הזה נולד קדוש מרחם, ובגיל 4 ידע את כל התנ"ך בעל פה, בגיל 6 כבר סיים את כל הש"ס, בגיל 7 כבר היה לו גילוי אליהו, ובגיל 10 הוא לימד את אליהו הנביא תורה. אומר, אני לא מבין, לא, למה? אומר, מה התועלת בזה? יבוא ילד, יגיד, רגע, אני בגיל 10 משחק ג'ולות. אני בגיל 10 הולך ורואה סרטים. אז אני לא יכול להיות הגאון מווילנה. אז אני לא יכול להיות. אומר, לכן צריך איזה סיפורים? סיפורים של גדולים שבנו את עצמם. סיפורים שגדולים שהתחילו מאפס, ממינוס. סיפורים שבאו והתחילו ממה? מזה שאתה כלום, ופתאום אתה נהפך לרב. זה סיפור, זה משהו שצריך לפרסם. וזה מה שבאה התורה ואומרת לך, תקשיב, אתה מתחיל פרשת וזאת הברכה. שזה בעצם הפרשה האחרונה בתורה. שזה בעצם הדבר הגדול ביותר שאמור להישאר אצלך בסוף התורה. מהו? איש האלוקים. הטבע שלו לא היה איש האלוקים בכלל. רק הוא הפך את עצמו לאיש האלוקים. איך? על ידי מסירות נפש, על ידי עבודה קשה, על ידי התאמצות, על ידי מלחמה מתמדת. ולכן הוא זכה ונהיה משה רבנו. הגמרא במסכת עבודה זרה, בדף י"ז עמוד א' מספרת, על, אמרו עליו, על רבי אליעזר בן דורדיה, בואו תשמע איזה רב זה היה, שלא הניח זונה אחת בעולם שלא באה עליה. כל אישה שיש פרוצה בדור שלו, הוא הולך אליה. פעם אחת שמע שיש זונה אחת בקרחי הים והייתה נוטלת כיס דינרים בשכרה. משהו יקר מאוד. נטל כיס דינרים והלך ועבר עליה שבעה נערות. שבע ימים עבר, מתגלגל. בסוף היא באה והוכיחה אותו. ואמרה לו, אין לך סיכוי, אתה אלעזר בן דורדיה עם, עם הרוע שלך, עם התינופת שלך, אין לך סיכוי לחזור בתשובה. הלך וישב בין שתי ערים וגבעות. והתחיל לחזור בתשובה. וככה הגמרא מספרת את הכל. כאשר ראה שאין הדבר תלוי אלא בי, ביקש מהם רחמים, מהשמיים וארץ, כוכבים ומזלות, אמר אין הדבר תלוי אלא בי, הניח ראשו בין ברכיו, וגאה בבכייה, עד שעשתה נשמתו. עשתה בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה, מזומן לחיי העולם הבא. פחה רבי, ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים, ויש קונה עולמו בשעה אחת, זכה לך העולם הבא. ואמר רבי, לא דיין לבעלי תשובה שמקבלים אותם, אלא שקוראים אותם רבי. אומר רבי, מה זה, מה זה? אני כדי לקבל תואר רב, כמה אני צריך לבוא? לכתוב את המשניות, לבוא ולעשות, להתאמץ, לבוא וכו' וכו' וכו', ועד שאתה מקבל תואר רבי. אומר, ופה הנה זה, רבי אליעזר קיבל תואר בגמרא. תואר של רבי. מה ההיגיון? אומר, לא רק שמקבלים אותם לחיי העולם הבא, אלא הם גם מקבל תואר רבי. ובאמת, זו שאלה פשוטה. איך הוא קיבל תואר רבי? רבי אליעזר בן דורדיה.
מה הוא לימד אותנו? איזה רבי הוא? הוא היה נועף כל החיים שלו. התשובה היא, הוא לימד אותנו את סוד עוצמת התשובה. לא משנה באיזה שפל אתה נמצא. ברגע שאתה מחליט באמת, ריבונו של עולם, אני עוזב את הכל, אני חוזר בתשובה. עם כל המידות הרעות, עם כל התינופת, אפילו שלא הייתה פרוצה אחת בכל העולם, שהוא לא הגיע אליה. ועד כדי כך, הוא חזר בתשובה, דכדוכה של נפש, שכבר לא יכל לסבול את עצמו ברמה כזאת, שהוא מת, זה הגיע לדרגה הגבוהה, רבי אליעזר בן דורדיא. היום, לצערנו, בדור שלנו, יש המון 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 אנשים נופלים. המון אנשים נופלים, וכשאתה אומר לו, תקשיב, תבוא, תתחזק, מה אומר לך, עזוב הרב, אין לי כוח. אין לי כוח להתמודד, תן לי לזרום, לא יודע מה אני אגיד לאלוקים, לא יודע מה אני אגיד, עזוב, עזוב, תן לי בינתיים. כל החברים הולכים, הוא הולך. כל החברים חוזרים, הוא חוזר. החברים לוקחים סמים, הוא לוקח. חברים לא לוקחים, הוא לא לוקח. ממש, מרגמיש, איפה שמותחים אותו, כמו ג'לי. אין לו שום עמוד שדרה, אין לו כוח להתמודד, לא שומר שבת, לא, בגלל אחד, בגלל כלום. זאת אומרת, אין לי כוח להתמודד, אומר אלוקים, ככה עשה אותי. לא יכול לסגור את העיניים, לא יכול. הוא רואה אישה כמו פרוז'קטורים, לא יכול, לא מסוגל. אני לא מסוגל. אומר, לא מסוגל לשמור על הברית. אומר, לא מסוגל לשמור שבת. לא מסוגל לא לכעוס. לא מסוגל לא לכעוס. מישהו אומר לי מילה לא במקום? ישר אני מעיף עליו, כיסא, נעל, מה שבאזור, לא משנה מה. אין, לא מסוגל לעצור את עצמי. לא מסוגל, נגיד לו חביבי. היה יהודי אחד, לפני 3,300 שנה, שהיה לו הרבה יותר קשה ממך. אתה יודע מי זה היה? משה רבנו. החלכת, משה רבנו. קודש קודשים. אמרו לו, הוא לא נולד קודש קודשים. היה לו נשמה גבוהה שלכן יאירה בילדותו. אבל היה בגוף שלו את כל המידות הרעות שהוא היה יכול לצאת ראש העבריינים. הנועף הכי גדול, הפושע הכי גדול, הרשע הכי גדול. והוא שבר אותם. והוא הפך אותם להיות משה רבנו. היה לו את התכונות האלה, הוא יכול ליפול ברגע. היה יכול לעשות... אבל הוא החליט ריבונו של עולם עם כל המידות הרעות. ומכיוון שהיו לו כל כך מידות רעות, השבר של המידות האלו העלו אותו ברמה כל כך גבוהה, עד כדי כך שאלוקים בא והפך אותו בגיל 80 מנהיגם של ישראל. זה דבר מופלא. לכן כל אדם, יש לך תאוות, יש לך ניסיונות, יש לך קשיים, מצוין. מצוין, אתה בדרך, וזאת הברכה אשר בירך משה אישה אלוהים. זה הדבר הכי טוב, אתה הופך את עצמך להיות בבחינה מסוימת, בבחינה קטנה, איש האלוהים. וכמה שיש לך יותר קשיים, כמה שיש לך יותר נקודות שבר, כמה שיש לך יותר ניסיונות, ככה אתה יכול לבוא וללמד את האחרים, וכמובן גם ללמד אותך את הדבר הנורא, איך באמת לבוא ולהתקיים. וזה מה שכתוב בפסוק בספר דברים, פרק ל"ג פסוק ד', בפרשת וזאת הברכה. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. ובאמת, מה זה תורה ציווה לנו משה? משה ציווה לנו את התורה? מי ציווה לנו את התורה? אנחנו אומרים בפרק, באבות פרק א', משנה א', משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, הוא רק מסר אותה. מה זה תורה ציווה לנו משה? באמת, האונקלוס, התרגום מתרגם, אורייתא יהב לנה משה. נתן לנו. יהב זה נתן. אבל הפסוק אומר, תורה ציווה לנו משה. מה זה ציווה? מה, את מי ציווית? אתה הכל הרי בכל השם. אבל לפי דרכנו זה מובן. משה רבנו בא ולימד אותנו את התורה האמיתית. התורה האמיתית היא שלא משנה מה המצב שלך, לא משנה באיזה שפל אתה נמצא, לא משנה כמה המידות שלך מושחתות, כמה הרוע בך מפעפע, לא משנה כמה אתה עשית בעבר. אתה יכול בבת אחת לעצור את הכל כמו משה רבנו. לא לתת לבהמה שבך לשלוט. זה תורה ציווה לנו משה. זה עיקר התורה. לשנות את האדם, לשבור את הבהמיות שבו, את התאוות שבו, ועל ידי זה זוכים להיות אנשים גדולים באמת. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה לזכור את הלקח האחרון מהפרשה האחרונה. תורה ציווה לנו משה. מי זה משה? איש האלוהים. וכמו שאומר אור החיים הקדוש, שמצא טבעו, לא היה לו שום עזרה בניצוח של המידות. השם מזכה אותנו שנזכה לעשות רצונו כרצונו, אמן.
תודה רבה להשם על כל הסדרה שעשינו, על כל התורה. תודה רבה לידידי הרב ירון ראובן, שבזכותו כל הסדרה הזאת וכולי וכולי, הקדוש ברוך הוא יברך אותו ואת כל מי שישמע בכל מילי דמיטב, אמן כן יהי רצון.